טוב, אז אני אתחיל רגע מההתחלה למה שאמרתי לכם קודם, אני אחזור לטובת ההקלטה, שבפעם שעברה דיברנו על זמן לומר תודה על המתנה, שזה זמן תודה ומתנה, שלוש מילים שמתחברות במילה הזדמנות, שכשעושים טעות יש לנו הזדמנות ללמוד משהו, ובסוף דיברנו על מסע, על המנסע של פו, שהוא הולך לחפש את הציר הצפוני, והוא בעצם לא יודע מה זה ציר הצפוני, אבל זה לא כך חשוב, מה שהוא ימצא, הוא ימצא וזה יופי. אז אנחנו ממשיכות עם זה עכשיו, וקודם כל אני אעשה share, ואני רוצה קודם כל להקריא לכם, לא היה עם פה וזה. לקרוא לכם קטע שאני מאוד אוהבת שמצאתי. אתם רואות? כן. כן, רגע, אני פה יכולה להגדיל את זה עוד לטובת זה, הנה. הקטע הזה הוא של כותבת ששמה דיני ברק, והוא תפילה, ואני פשוט ממש שולחת אותו, אני חושבת שהוא נהדר. ברוך אתה אלוהי הטבע שלי, שבראת יקום מלא עוצמה וכוח, וציווית עלינו לשמור עליו, על החיים שהפכת בנו, על החי ועל הצומח ועל הסובב אותנו, להיות אנשים טובים, שומרי נכסיך, מעריכי כוחך, בדרך פשוטה של אהבה וחמלת הזולת, מונעים מכוונה לעשות טוב ולהיטיב עם הזולת. החזר שפיות דעתם של החוטאים למצוותיך, של הלוחמים והמזהמים אותך ברוח קרב ואש פלגנות, בשחצנות ויוהרה, באלימות ושפה בוטה. עשה שלא תהיה מלחמה. עשה ברואיך מעריכים וסומכים על כוחך, עוסקים בטיפוח ובהאדרת יפי בריאתך. מודה אני לך, אלוהי הטבע שלי, ששמרת בי אנושיותי, ונתת בי נקודת מבט טובה ולב טוב, חמלה והודיה כלפי עצמי וכלפי הזולת. מודה אני עליך, אלוהי, שנתת בי את הכוח בכל יום מחדש, למצוא את האור בתוך החשיכה. אז זה לא שייך ישירות לשיעור, אבל שייך ישירות לחיים, ושרק יתפזר. ואנחנו בענייני מסע. אז לאה. אני הבאתי שלושה שירים של לאה גולדברג, ויש המון, למשל הציפורי מסע זה ממש סדרה שלמה של שירים, זה הכל מתוך אוסף גדול מאוד של שירים. אז השיר הראשון אומר ככה: אותו בוקר אביב צמחו לשמיים כנפיים, ובנודה מערבה אמרו השמיים החיים את תפילת הדרך. אלוהינו, אביאנו בשלום אל מעבר לים, אל מעבר לתהום, ולעת סתיו אחזירנו אל הארץ הקטנה הזאת ששמעה את שירנו. אנחנו, תמיד כשדיברנו על מסע, אם אתם זוכרים, דיברנו על המסע הדרך לאיתקה וכל מיני כאלה, על כל הדברים שישנם בדרך, והמתנה תמיד הייתה, המסר בדרך כלל היה הדרך עצמה, היא המסע, היא החשובה והיא המתנה. פה לאה גולדברג מוסיפה משהו. היא מוסיפה את מה קורה כשנגמר המסע. לעת סתיו החזירנו אל הארץ הקטנה הזאת ששמעה את שירנו. יש משהו גם בסוף המסע, איזושהי מתנה. ועל זה אני רוצה היום להתרכז, אתם תכף תראו בדיוק איך אנחנו נעשה את זה. השיר השני נקרא תל אביב, 1935, זה בין שתי מלחמות העולם כמובן, וזה לא הרבה זמן אחרי שלאה גולדברג באה לארץ. התרנים על גגות הבתים היו אז כתרני ספינתו של קולומבוס, וכל עורב שעמד על חודם בשר יבשת אחרת. ישראל. ואני תכף אכנס לדברים ואני טיפה אסביר. והלכו ברחוב ציקלוני הנוסעים, ושפה של ארץ זרה הייתה ננעצת ביום החמסין כלהב סכין קרה. איך יכול האוויר של העיר הקטנה לשאת כל כך הרבה זיכרונות ילדות, אהבות שנשרו, חדרים שרוקנו אי בזה? כי תמונות משחירות מתוך מצלמה התהפכו לילות חורף זקים,
לילות גשומים שמעבר לים, ובקרים אפלים של בירות. בכל צעד תופף אחרי גבך, שירי לכת של צבא ניכר, ונדמה, אך תחזיר את ראשך, ובים שטה כנסיית עירך. אז תראו את הדימויים, זה שיר קשה, אני קראתי אותו האמת כמה פעמים עד שככה נכנסתי לתוכו. אבל תשימו לב שהיא מדברת על מסע בתל אביב ב-1935, והיא פה, הדימויים עדיין משם, על הבשר של יבשת אחרת, והחדרים שהתרוקנו, התמונות שמשחירות במצלמה, הלילות של החורף שמתהפכים לילות קיץ גשומים שמעבר לים. אבל היא יוצאת למסע כמו ספינתו של קולומבוס. למה דווקא ספינתו של קולומבוס? הרבה פעמים המסעות מדברים על מה הרוויחו, זאת אומרת על מה הולכים לחפש. הולכים לחפש משהו שיודעים מה הוא מצאו או לא מצאו. המסע של קולומבוס זה היה מסע שגילה בטעות. בטעות לגמרי הוא גילה את אמריקה. הוא התכוון להגיע בכלל להודו. והנה הוא גילה, אני מבינה שנוגה בדיוק למדה את זה, נוגה? נכון? כן, היא אמרה שהיא ידעה את זה, כן. איזה כיף, נהדר. אמ, הקיצור, היא מתארת איך היא הולכת שם, תראו את הדימוי, השפה של הארץ הזרה, של הארץ החדשה, ביום של החמסין שהוא כל כך קשה למי שבא משם, היא כלהב סכין קרה. היא מקררת, אבל היא גם להב של סכין. זה שיר שמלא כל מיני הפכים, ובקיצור מסע שהוא בכלל לא פשוט. ובסוף, וכמובן הגעגועים לשעת כנסיית עירך, נדמה לך שאתה תסובב את הראש ותראה את הכנסייה של העיר שלך, שכמובן איננה בתל אביב. והשיר הבא, המסע הקצר ביותר של לאה גולדברג, אני מציעה לכם את השיר הקודם לקרוא עוד, כי אני לא אכנס לתוכו עכשיו, אבל יש שם המון דברים שפשוט כשיר הוא יוצא מן הכלל בעיניי. המסע הקצר ביותר. המסע הקצר ביותר הוא על פני השנים. עוד האור לא כבה, מטה בית, הכותל זז, והנה הם עומדים זה עם זה כשכנים, לילי של עכשיו, יומי של אז. מה אמרו, משתנים? מזדקנים? המסע הקצר ביותר הוא לתוך העבר. התזכור, ים צונן, שתי סירות חבוקות, ילדים על גבעה אלו אבוקות, מזדקנים, משתנים, אמן, לי נותרו עד מחר שעות כל כך ארוכות. תראו איזה יופי של שיר, ועל הפרספקטיבה הזאת של הזמן, אני מודה שזה דבר שמאוד מעסיק אותי בזמן האחרון, שכל תפיסת הזמן שלי ככל שאני הולכת ומזדקנת, ממש משתנה. ופעם אמר לי איש חכם אחד שהזמן, התפיסה של הזמן הוא תמיד ביחס למספר השנים שנותרו לך. שעוד כילד אנחנו אומרים, וואו, יש עוד המון זמן עד שאני אהיה בן 120. ואחר כך אנחנו כבר בני 50 ו-60 ואומרים, אנחנו בחצי. ועכשיו אנחנו כבר אומרות אחרת. אז התפיסה של הזמן היא ביחס לזה, וגם ההתחלה פה, המסע הקצר ביותר הוא על פני השנים. אז תקראו את זה גם שוב, ושוב העניין של מסע, במה אנחנו סוחבים איתו ומה אנחנו רואות בו. ושלושה משפטים קצרים על עניין מסע, שאיתם אנחנו נצא גם לדרך לעבודה. מסע תגליות אמיתי איננו למצוא נוף חדש, אלא להיות בעל עיניים חדשות. וזה תזכרו כשאתם תתחילו לעבוד, זה חומר שאתם מכירות, עבדתם איתו גם בשבוע שעבר, אבל להיות עם עיניים חדשות. אדם נוסע מסביב לעולם בחיפוש אחר מה שהוא צריך, וחוזר הביתה כדי למצוא את זה. תקראו את זה רגע ותראו כמה שזה חכם. אנחנו הולכים לחפש דברים בלי סוף, ובסוף אנחנו באים, וזה פה. לא בגלל שאנחנו קודם, זה לא היה פה קודם, לא יכולנו לראות, אנחנו חוזרים אחרת, אוקיי?
ואז אנחנו חוזרים הביתה ומוצאים עוד דברים שהיו שם. מסעות מטבעם מעוררים ומאירים בנו פינות חשוכות. הם מלמדים אותנו לדלג מעל מכשולים ולהתמודד עם צדדים שונים באישיות שלנו, שלא בהכרח הכרנו לפני שיצאנו לדרך. ואנחנו יכולים היום לעשות את זה בצבע ממש ובחומר ולהתאמן בזה רגע. אז אנחנו נתחיל בסרטוט. אני רגע אעלה לכם את הסרטוט. שנייה. דקה. נו, שבוע. עוד שנייה, סליחה. הנה. טוב, התחלף לכם? כן. כן, יופי. אז רגע אחד, נסגור גם את זה. יופי. בסדר? אבל למה טוב. שכחתי? מה? אז הנה, יש לכם פה את כל ההנחיות, אני עושה את זה יחד איתכם, כמובן. אנחנו פותחות את המחוגה על רדיוס 3 סנטימטר. אנחנו צריכים לעשות את זה, כן? נוגה, את זוכרת איך עושים? מה נוגה? זה? כן, עשית בזמן הקורונה היינו. בדיוק, את זוכרת איך עושים? רגע, אבל אנחנו לא סימנו את הבינדו, אז בואו תסמנו, תעשו אלכסונים, תסמנו, ומעגל ברדיוס 3 סנטימטר. איך אני אזכור? זה היה לפני 3 שנים. ניקח את הסרגל, נניח אותו לאורך הנייר, על הבינדו כמובן, ונסמן, לא נמתח קו, רק נסמן שתי נקודות, אחת למעלה, אחת למטה, על המעגל. העליונה תהיה 1 והתחתונה תהיה 2. זה האמצע? אוקיי? עכשיו ניקח את המחוגה, אנחנו לא סופרים. ננעץ אותה. סליחה, אני חושבת שכן הייתי צריכה לסמן קו. כן, היינו צריכים לסמן קו, למרות שלא סימנתי את זה בסרטוט. אתה לא אז התחלת. סמנו קו חלש. בין 1 ל-2 תניחו את המחוגה, ותסמנו קו חלש. אני צריכה לזכור לתקן. איפה? כאן? כן, טוב. אנחנו עוצים את המחוגה באחד, מסובבים אותה כלפי מעלה, ועל הקו מסמנים נקודה קטנה שאתם רואות היא תהיה מספר 3. ככה? סבתא ככה. כן. ואותו דבר נעשה משתיים כלפי מטה. אתן איתי? הכל בסדר? עושים עם המחוגה מה? מאחד למעלה מסמלים? מאחד למעלה ומשתיים למטה. כן. מהמם. ואז יש לנו את 3 ואת 4, בסדר? עכשיו אנחנו ננעץ את המחוגה ב3 ונעשה מעגל. נחוג מעגל, ואותו דבר נעשה מ4. בסדר? רגע. עשית עיגול. כן. טוב, זה מחוגה, אני מציירת את זה. לא עשיתי כלום. אני גם מחותה, לא עשיתי כלום. אני עושה קודם את זה. נוגה, אני אשלח לך אחר כך לסבתא את ההנחיות בדיוק, אז תוכלי לחזור עליהן, בסדר? כן, כן, נכון. זה היה כזה. יופי, אני אשלח לך, אל תדאגי. קשה לי באמצע להסביר. בדיוק, אז אני אשלח לך בדיוק את זה ותוכלי להשלים, אוקיי? תודה. את תוכלי לעשות את זה ברגע שזה לא יהיה ככה.
עכשיו נסמן את נקודות 5 ו-6. 5 זה על הקו למעלה המפגש עם המעגל, המפגש האחרון עם המעגל, עיגול. ו-6 למטה. הזכרת? בסדר? לא, נו, אבל עכשיו צריכה לעשות עיגול עליו. לא, עכשיו מגיע לי. זה דף לנסות שאני סתם אשיג. יש לכם, לאה ואפרת גם? כן, בטח. יופי. עכשיו נועצים את המחוגה בבינדו, פותחים אותה עד 5, ואנחנו חגות מעגל גדול. וואו. יש? סתם איזה דף, לא כן. משהו. יופי. עכשיו תשאירו את המחוגה כמו שהיא עם הרדיוס הגדול, תנצו אותה ב5 ותעשו 2 נקודות מימין ומשמאל על המעגל הגדול. אותו דבר תעשו מ6. משש, זה כבר סימנו קודם. עכשיו בואו ניתן מספרים. מימין ל5 יהיה 7, משמאל ל5 יהיה 8. יש לכם את זה גם מול העיניים, אז לא תתבלבלו. כן. למטה מימין ל6 9, משמאל ל6 10. בסדר? עכשיו בואו תראו, אנחנו מחברות, יש לכם פה בדיוק את הדוגמה אפילו, חבל שאני... נכון, אתם יכולות, שתיכן, לא שתיכן, אין שום בעיה, אתם עושות את זה נראה לי לבד באמצע הלילה. אנחנו עושות מגן דוד בתוך הדבר הזה. עכשיו תגידו לי שיהיה לכם מגן דוד. עוד רגע. טוב. זהו. עכשיו אני רוצה שתלכו רגע ותביאו נייר כזה, נייר A4 רגיל, יש לכם בבית, או נייר אפילו ממחברת, לא משנה, נייר רגיל, נייר. וחתיכת נייר דבק. אוי, לא הכנתי לי את הנייר דבק, אני גם אביא. מה זה נייר דבק? צלוטייפ, לא? כן, כן. קלינו מה זה יש לנו נכון, צלוטייפ. על המדף, כן. תביא את זה חברים. תגידו לי שאתם חוזרות ויש לכם. דירה שם. עירית, שלחתי לך עכשיו את ההנחיות. טוב, תודה. יש לכם? כן. עכשיו תעשו ככה. תעשו יחד איתי. עירית, אחר כך אם תשכחו בדיוק איך זה, אז אני אזכיר לכם, נדבר בטלפון. תנצו רגע את המחוגה ב3. ותכוונו אותה עד 5, מ3 ל5. בסדר? עכשיו קחו את הנייר שהבאתם ותעשו עליו 3 עיגולים בדיוק כאלה. כמה עיגולים בכל מקום? איפה 3 עיגולים על הנייר A4 שהבאתם. שלא משנה איפה? לא משנה איפה, אני צריכה שיהיו לכם 3 עיגולים, אנחנו נגזור אותם.
כשהם יהיו לכם מוכנים, תגזרו רק אחד, את השניים הנוספים תעשו אחר כך בלי ההדרכה שלי, אתם תבינו את זה, זה לא מורכב. לגזור רק אחד? לגזור רק אחד. יש? יכולה לקבל את הצו. יש. יש. יש? יופי. עכשיו תראו, אני לוקחת את הנייר דבק, אתם רואות אותו פה ביד שלי? חתיכה קטנה, לא. ואני מגלגלת אותה למין דבר כזה, איך אני אראה לכם את זה אולי על הרקע, הנה אתם רואים? כזה קטן, לא. אוקיי? סתם. חתיכה קטנה לא רואים. מגולגלת של נייר דבק, ואני מדביקה אותה על אמצע המעגל מהנייר. מה זאת אומרת? תעשו את אם זה אני ככה. מגלגלת אותה, אז לא. אם את מה? מגלגלת, אז את לא יכולה להדביק. שהדבק תעשו יהיה אותה בחוץ. ככה שהדבק יהיה כלפי חוץ, אה, אוקיי? אני לא הבנתי ואז איך לגלגל. סתם? אפילו לא לגלגל, קחו חצי תדביקו על המעגל וחצי תקפלו כלפי חוץ. רואות? איפה על המעגל? על הבינדו? לא, על המעגל איפה? מהנייר, על המעגל שגזרת. אני אה, מנסה להראות אוקיי. לכם את זה פה ככה, אולי תצליחו לראות. כן, רגע, נכוון כן. למצלמה. הנה אתם, לא כל כך- כן, הנה אתם רואות שיש פה נייר דבק על המעגל הזה, יש כבר. אני לא רואה אותך וחלק בכלל. לא הודבק רואות. עוד על היד. אוקיי, כן. עכשיו, את זה אני מדביקה על הבינדו, אני מכסה את המעגל שהבינדו שלו 3. פשוט מכסה את המעגל. את העליון? כן, וככה שאול, תעשו גם עם השניים שמענו. האחרונים. לילה, את העליון? כן, את זה לא המעגל משנה. העליון? שנייה, אפרתי, תקשיבו. הכוונה היא שאתם תגיעו למצב ששלושת המעגלים, לא כרגע, זה תעשו תכף אחרי שאני אסגור, שלושת המעגלים יהיו מכוסים. הבנתם? שלושת כן. המעגלים מכוסים. אתם שמות לב? הנה ולא המעגל, והוא לעשות את זה מכוסה. עכשיו? תכף תעשו את זה, אני אסביר לכם ולא קודם מה לעשות... עושים, ואז תוכלו לעשות הכל בזמנכם החופשי. טוב? אה, כן. אוקיי? זה כן. המעגל. ככה היו לי 3 מעגלים כאלה מכוסים. עכשיו מה אתן עושות? כן. אתן לוקחות גירי פנדה ועובדות בכל דרך אפשרית, ממציאות לכן מה שאתן רוצות על המנדלה שיש לכם, מבפנים, מבחוץ, ממש עובדות טוב טוב בפנדה וממציאות כל דבר שאתן יכולות, שממש יהיה מרחב התנסות בפנדה. לאה, את איתנו? לאה? כן, כן, את לא רואה אותי? אצלי כן, את קפאת בפרצוף משהו אני מצחיק איתכם. נורא. עכשיו ככה, מה? אני אומרת שאת קפאת אצלי על המסך, זה מצחיק נורא. לא יודעת גם למה, אבל את אם את שומעת, קפאת לי, בגלל זה לא ראיתי אותך. כן, כן. את שומעת אבל אם את אותי? שומעת אז זה בסדר, יופי. אני שומעת אותך לגמרי. עכשיו תראו, גם כן. את תנסו שומעים לעבוד לך. בכל מיני המצאות. למשל, אני יכולה לקחת את הנייר הזה עם החור, אוקיי? אני יכולה לסמן פה
ולמרוח, אני יכולה לחרות, אני יכולה לסמן על נייר, מה שאתם רוצות, אבל תנסו ממש ליצור עם זה, שיהיה לכם דף. אתם שומעות אותי? כן, כן. כן, כן. יופי. כן. שיהיה לכם דף, מה שנקרא דשן, אוקיי? למה המעגלים האלה מכוסים? כי עליהם אנחנו נעבוד בסוף, ואני לא רוצה שהם יתלכלכו לכם מהידיים, או מדברים שיזלגו פנימה, כי הרי הכל נורא, אתם יודעים, זה פנדה, זה מלוכלך. אני רוצה שישאר לכם מעגלים יפים, נקיים. רק אחרי שסיימתם אז לא הכל. לעלות על אז מה? לא לעבוד על העיגול מלמעלה, לא, לא זה לעבוד על כיסוי הגנה. אני רוצה שכשתסיימו את הכל, יישארו לכם 3 מעגלים לבנים ונקיים. אתם תורידו את הכיסוי, אוקיי? ויישארו לכם 3 מעגלים לבנים. ורק אז תסתכלו טוב טוב על הנייר שלכם, תבחרו, תראו מה עשיתם, מה אתם אוהבות פה, מה אתן פחות אוהבות פה, מה למדתם במסע הזה, ואת זה תכניסו ל3 המעגלים. רק אחרי הכל ואחרי עוד שראיתם את פעם, עוד פעם. הכל, תבחרו מה אתן בוחרות לעשות בתוך 3 המעגלים האלה. שאני לא יודעת, זה יכול להיות כל דבר. פשוט אז תיכנסו אליהם, הם יישארו לכם לבנים ונקיים. אוקיי? כן, אתן רוצות לשאול הבנו. משהו? אתן נושמות? הכל בסדר? כן? אפרת היא לא עונה, מה אני צריכה כן, להבין כן. מזה? כי אני לא אוהבת פנדה. או, אז לך במיוחד זה חשוב. חשוב, תמצאי לך פתרונות מה לעשות, אבל את יודעת, זה תמיד רק המלצה, אני לא רק הצעה. אני לא יכולה להכריח אותך. אבל אני חושבת שכשעושים את זה ונכנסים לזה, זה כיף לא נורמלי. ואת תמיד יכולה גם לכסות, אתם זוכרות שאפשר גם לכסות אחר כך פנדה. מה עולה על פנדה? מה? איך אפשר לכסות פנדה אם אני לא אוהבת? רק עם באקריליק. אקרילי, לא? כן, אקריליק. רק באקריליק. אז אם בא לכם אחר כך, זה עוד חלק מהלמידה בסוף. בא לכם, תחשבו. אני רוצה לכסות, מה אני רוצה לכסות, מה להשאיר, מה אני אוהבת, מה אני לא אוהבת, ומה אני מכניסה למעגלים האלה, אוקיי? הטלפון שלי אוקיי. פתוח. אם אתם צריכות אותי, אתם מטלפנות. אני סוגרת כי בלאו הכי עוד מעט זה יעברו 45 דקות וזה ייסגר באופן עצמוני. Mhm. ואנחנו ניפגש ב-12, כן? ואת שולחת מחדש את אני הקישור. אשלח קישור מחדש. עכשיו, אני מציעה שאם מישהי סיימה לגמרי לגמרי לעבוד, שתכתוב לי שהיא סיימה. אם אני אראה שזה שלושתכן, אז אני יכולה להקדים, לאחר, איך שאתם זה. בסדר? ותהיו איתי בקשר בטלפון. טוב? אוקיי. יאללה, אני אשלח לכם את ההנחיות של השרטוט עכשיו, אחר כך אני אשלח לכם את כל מה שדיברנו בסדר. לכל אחת בנפרד עכשיו, בסדר? לא לקבוצה, ויהיה בסדר. לכם, וכל אז דבר, אל תהססו, תטלפנו אליי, אוקיי? יופי. תהנו לכם. אל תפחדי. ביי. תודה. ביי, ביי ביי. ביי. תלכי עד הסוף. יופי.